In the land of the free, where dreams used to thrive, there's a darkness overshadowing, clouding the sky. Lost in the echo of the clueless crowd, led astray by the evil forces tearing us down. היי רבקה, ספרי לי קצת על עצמך. אוקיי. איפה את כרגע? אני כרגע נמצאת בסנטה ברברה, קליפורניה. אני מלמדת באוניברסיטת קליפורניה, בקמפוס של סנטה ברברה. אני מלמדת קורסים על הפוליטיקה הישראלית, החברה הישראלית. כן. ספרי לי קצת על הקמפוסים. תראי, האמת היא שהקמפוס כאן בסנטה ברברה הוא יחסית יותר רגוע בהשוואה למה שקורה בברקלי. האמת היא שהיו לי קצת חששות לפני שהתחלתי ללמד, לא כל כך ידעתי מה מחכה לי, כן? אבל בסך הכל זה עבר בשלום, ונראה מה שיהיה בסמסטר הבא. יש לך מאבטח, הבטחה, איזשהו... לא, אין לי, לא, אין הבטחה. היה כאן איזשהו אירוע, זה נקרא מולטיקולטורל סנטר, עכשיו המחאה של פרו-פלסטינאים, שהם חסמו בעצם את הכניסה לסטודנטים יהודים או סטודנטים ציונים. כמה סטודנטים יהודים יש אצלכם? שבכלל מראים שהם יהודים? האמת היא שאני לא יודעת, אין לי אומדן מדויק, אבל בכיתה שלי היו, אני חושבת, אולי בין 8-10 סטודנטים יהודים. או פלסטינאים האלה. ממה הם מורכבים, הקבוצה הזו? תראי, יש כאן בקמפוס, יש שני ארגונים שהם מאוד פעילים, אחד זה של ה-BDS, והשני זה נקרא Jewish Voice for Peace. הם תומכים בצורה מפורשת, כן, הם תומכים בפלסטינים. זהו, עכשיו יש כאן ארגון, כמו בכל הקמפוסים בארצות הברית, יש ארגון של הלל, שזה ארגון של סטודנטים יהודים, והם מנסים את כמה שזה אפשרי, את יודעת, לתת תחושה יותר של ביטחון ושל הגנה לסטודנטים היהודים, יש להם, מעבירים להם פה סדנאות, איך להתמודד עם גילויים אנטישמיים, איך יותר להגן על עצמם. אני לא יודעת כמה זה אפקטיבי, אני לא השתתפתי באחד מהסדנאות האלה, כך שאני לא יודעת בדיוק מה הם מלמדים, אבל... אין ספק שיש תחושה מאוד לא נוחה, וסטודנטים יהודים מרגישים unsafe. זה הביטויים שאת שומעת. את היית קודם בברקלי או באוניברסיטה אחרת? כן, הייתי בברקלי, כן. המצב שם הוא מאוד בעייתי. יש שם הפגנות כמעט כל זמן, ועכשיו יש איזה סיפור של סטודנט, של פרופסור ישראל, שמלמד את אותו קורס שאני מלמד על הפוליטיקה הישראלית, ושהוא החליט לשבות, והוא יושב בתוך המשרד שלו ולא יוצא מתוך המשרד, רון הסנר, וזו הדרך שלו למחות על מה שקורה, על זה שרשויות האוניברסיטה לא מטפלות בבעיה הזאת בצורה באמת יותר אגרסיבית. וזו הדרך שלו להביע את המחאה שלו. אני לא יודעת כמה זה יעזור, אבל אין ספק שיש לו תמיכה גדולה מאוד, לפחות בקרב הסטודנטים היהודים, ויש גם ארגונים יהודים שתומכים בו. אז כן, אז זה מה שקורה כרגע בברקלי, אבל אין ספק שהקמפוס בברקלי הוא הרבה יותר מיליטנטי, שוב, מנקודת מבט של הפלסטינאים. תראי, שולמית, אנטישמיות תמיד הייתה כאן, זה לא משהו חדש, אבל אין ספק שאחרי השביעי באוקטובר, גילויי אנטישמיות עלו בצורה דרמטית, והאמת היא שבאמת היהודים מתחילים באמת לחשוש לגורלם,
ואין ספק שהאג'נדה שלהם צריכה להשתנות, והם צריכים להתארגן בצורה שונה ממה שהם התארגנו עד היום. והטיפול באנטישמיות הוא צריך להיות שונה ממה שהוא היה עד היום. אז וזהו, זה בא לידי ביטוי בקמפוסים, אבל זה לא רק בקמפוסים, זה גם בשכונות שמסביב, כן? איך זה בחיי היום-יום, משהו מקרין מהקמפוסים לחיים בקליפורניה? אני, שוב אני אומרת, אני באופן אישי לא מרגישה את זה. תראי, עכשיו יצאה, הייתה כתבה עיתונאי באטלנטיקס, שזה אחד העיתונים כאן בארצות הברית, שהוא טוען שהגולדן אייג' אירה של היהודים בארצות הברית הסתיים. שזה מאוד, זה לא רק שזה פרובוקטיבי, אלא זה גם באמת מעורר חשש גדול, כן? השאלה מה הולך לקרות כאן, זה הרבה מאוד גם תלוי מי יעלה לשלטון, אם זה עם הדמוקרטים או שהרפובליקאים, כמובן שהמציאות עשויה כאן להשתנות בין לילה, וזהו, שוב השאלה הגדולה היא איך הקהילה היהודית, מה שאנחנו קוראים אמריקה ג'ורי, איך הם צריכים להיערף לתחזיות הקודרות האלה של מה שהולך לקרות כאן בשנים הבאות. זה לא שיש להם לאן לעבור, לאנגליה אין להם, וישראל כרגע זה... אני מוכרחה לומר שהתחושה, שוב, וזה מה שאני שמעתי כאן משיחות שהיו לי כאן עם יהודים, זה שהם מרגישים שבעבר הם חשבו שישראל is a safe harbor, הם כבר לא מרגישים את זה כך, זאת אומרת, גם פה, יש להם פה בעיות קשות מאוד, כן, של התבוללות, ושל באמת תחושה של, כמו שאני אומרת לך, של חוסר ביטחון, אבל גם הם לא מרגישים שישראל זה מקום בטוח עבורם אחרי השביעי באוקטובר, וזה באמת, השיפט הזה הוא מאוד משמעותי. אני לא בטוחה שבאמת יהיה גל גדול של עלייה של יהודים ארצות הברית, אני לא בטוחה בזה, אבל זה משהו שיהודים כאן צריכים להתחיל לחשוב על מה באמת הולך לקרוא איתם בשנים הקרובות, כן. מה את חושבת שצריך לקרות? אני באופן אישי חושבת שהיהודים צריכים לעלות ארצה. זוהי נקודת המבט שלי. זה לא פשוט לעקור אותם. אל תשכחי שקהילה היהודית כאן היא מאוד מבוססת, ולא רק מבחינה כלכלית, אלא גם יש להם פה ילדים ונכדים. מדובר על הדור המבוגר יותר, שהוא גם מרגיש יותר מחובר לישראל. כן? יש כאן עוד בעיה של הצעירים, שבחלקם, הצעירים היהודים, מדובר על גילאים 18, נגיד עד 26, הם לא כל כך מחוברים, אפילו הייתי אומרת קצת מנותקים מישראל, שזו גם בעיה, זו בעיה שאני חושבת גם של הקהילה כאן, וגם של מדינת ישראל שלא עשתה מספיק כדי לקרב אותם. אבל בגדול אני חושבת שכולם צריכים לעלות ארצה וליישב את הנגב ואת הגליל. את חושבת שהצעירים בארצות הברית דווקא ילכו בכוח יותר בעוצמה להתבולל, כאילו יתרחקו וישכחו את יהדותם בכלל? זו המגמה לצערי. וצריך לעשות הכל כדי לעצור את זה. הם מאוד מודאגים משיעורי ההתבוללות והאינטרמריץ' שיש פה, זה השיעורים האלה הולכים וגדלים, וזה מדאיג אותם, מדאיג את הקהילה, את המנהיגות המקומית פה. מנסים מאוד להביא אותם לארץ באמצעות, את יודעת, יש מה שנקרא תגלית. משנה משהו התגלית? כן, זה משפיע על חלקם, אבל לא על כולם. אצלי למשל בכיתה יש כמה סטודנטים שהשתתפו בזה, זה לא ש... זאת אומרת, זה, הם ראו את זה כחוויה, זו חוויה חברתית בעיקר, זה מאוד חשוב, כן? הם יוצרים קשרים עם יהודים אחרים ברחבי המדינה, אבל זה לא מה שיביא אותם לעבור למדינת ישראל, מה שנקרא תומק עלייה. היהודים כקולקטיב צריכים להיערך בהתאם ולנקוט בלוחמת נגד הרבה יותר אגרסיבית, ובעיקר לגלות אחריות גדולה לגורלם. In the land of the free, where dreams used to thrive, there's a darkness overshadowing, cloud in the sky, lost in the echo of the clueless crowd, led astray by the evil forces tearing us down. Inside of what matters, caught in the craze, they claim to seek progress, but it's destruction they see.
rushing to ruin everything good that's hurting in the cheap, lost in the echoes of